דינסטיק פרשס ארזיני, עשר סימשי ותושים פבס. נכט נאָר צו היד באצייט דעם גייט צו מסליחס. אַז מיר פייק צו דעם פליך נמס. דער ניגן פיין יש מיין סלאכט יאַך ביין אין צייניג דיי. אבער דאס איז דער אַלטער שכנזיש אורגינאַל ניגן, וואס איך זיי דעם זוכט נישט האָבן שו דיי. אבער חופשן דעם נכט נאָך, אז איך גייט צו אשכנזיש Magt es und ja, schmier ein, es ulacht dich, ja, ich hab seis erhängen. Für mich ist alle Jusha, am Mund in die Ägel. Ein, der, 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 ja, schem, ich hab es ein, ja, sie noch. Später gab es mir etwas normal, ein, der, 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 וזה בזכר היה פייה נצא לידי. חבר דמנט, זה אפילו רבשי רוזנברג, וניחם גרמנית עם שמש, דרך שתהיו אותנו, דרך שתהיו אותנו חוך הזה כזה קצת. שפייטר אותו שם, שם יהיה. הקפונן, דסי צווי מורידי קפיטלך, זאת אומרת, יש מעין סלחתי, זה בגן קיפר, יר בעין נצא לידי דוק משם פרירת, זה בגן סיקס, אין דאר זכן, אייפ משנון, זוג סוסר זמן שירי, שפטר זוג פונוס בנעילה, סימוי די גשתיק לך. אוקיי, מזוג פה דסליח הסנא, זה דו זוג אין אורגינל איזה אנד שלוש תרומידס. אין סיגט, אין קובל מפלצר, זוג פונוס זר פרפשיין וחמישה, וגם אך נכת שלוש תרומידס. שלוש תרומידס ועם הצדיקים, אין סיגט בפרט, הגוי סזח, מפגיפה, סטינגלן קורבונה, סינג זוג דרושס, מתסורס, וחילי וחילי וחילי, מנית שור בחיר השם, ודאי לקה שרוב, יגרים בשלוש תרומידס בעניית הלב, מוסר אסור, סיגרין, הדרוש שכנע פורשו, עם בחייס וחיל עם צ'אנגריס, ואין כאן המקום לארך. אינטרסנט בדסליך הסנך את הפנדלות. אנחנו נשמח גשי דיור, אינטרסנט את הפעל ריח הקודש, שתהיה בדסליך הס, אז דרעי בשביל מרתרן, שופט ומשפוטי פסלושן, מישמו אל איש חומוס. איזה כמות השמידים בריח הקודש, אז ישמו אל דערה, בדוס איש חומוס, עד שמיד החמאס ונמץ. מח שמו מזכרון. דור שי תוכן הסליחס עם מקיס תם הכוסת, בית המגינית עם פרנוס אורת. נכת הפריפריק תבוכר אשר צי דגן איידן, מזוג תעשי אויבן, צי סמי את הכמר משויבן, צי סנור אגבי ספחין, צי זה אויב באייחס, אבל יש לי די מפי את זה אויב. דרם סיס, אין דחסידי שוולתי מרוגל צי זוגן, ארוך ניס הנשטרף הסמוקרן, איסי ארטיש מטויב, זה הבחינה אם לא יכולו לרצקו איתו, זה אויבן, זה הבחינה אם לא יכולו לרצקו איתו, אבל זה סיש באמס אויב. אבל אם דטריקין המקיבולן, אני חזר ככתוב הזה אוס, אז זה באמס אויב. אז יש לה את אוס איך דזיג מימלן וחילי וחילי, אין דמלך, פשיד אין הרייס וחזר בפייר, שזה אויב ממש. אבל רוס זה אויב ממש, אין רואה, פשט זה דרעי בשטר, זה רעד, אני שטף לסמוק עם דרעי בשטר, אם לא יכולו לרצקו איתו, אין סוף. אבל סתם זה אפילו רוח, אני אסקלוק, כן, אור, זה במידה מסיימס, אז זה לא זמן טלפי סמוקן. לא בחינס ורוכניס אין איש טלפי סמוקן, אבל זה יצא אפילו אמת על דה טכנולוגיה, אז זה ניצחי, אם מכן זה עיניים את המצוואית, אם מכן אין, בסוף הוא אלה ברצויפוי, אין סיבלת ניצחי, זה לא רגבי סבחין, אין ידע זכר רוכניס אין איש טלפי סמוקן. אבל כפונים, דר אין יפים הלוי חלוץ, כבר ידע מה משתו סנור דרי בשתו. אם ואין איש שדפילה רוכניס, לא חבמיד אם עושים את הסיעות טלפי סמוקן. אם עסקית כזה פשטס, פשטס עם קבולי וחזל, נו, בוס מדר ביסן, הדגנאי נתחתן עם דגענם, אם עסקית כזה חזל לזיוב דיילת. אם דגנאי נתחת זה איתם בפייר של תויר שתי בפייר של ידוסיס. איים ודגאים דורתי מצטישן. איזום הרביון, אז אם זה יש לסמבטיה, אם זה יש דגענם, זה יש דגנאי, אבל אקל בחס קסים, אני אומר דף מנג'ן, עד שהקדש ברוך המאי הסנאי. פקרת, ידע מול המזייתי זנס, המזייתי שנשכנס. נאמר, הדרייב שתבין שכלו זה איזה אתמן, שנאמר לך מדי שם. אוקיי, וזה דרך אגב. הסך סך הצרדנו ביצי סבור מה עשה סלניונים או ביצי ימצוי במצד,
Das sagt zu zum, wir können schon wieder sich jetzt ein Paket sein auf Okay. Ich würde noch vorsagen, die gehen Juni. Kolko wird er vertrag gestern auf ein Ingen, wo der Tor sucht dort bei Rosh Hashone, ein von den Pschutim, in der Woche haben es bekam im Lohat, aber schaut dies, hat der Reibisch dort Ziegel sucht vor dem Rosh in Chaz Hashulem, ki bei Yoyim Acholch und meine Mois Tumis, ist später von uns ausgetascht, als sie meint der Yoyim Aschel HaKadosh Baruch Hu. Das ist immer, שירד לא ישו למלך וכל עוד ביום ההיא, מה אין תוך את היום של הקדוש ברוך הוא, אלף השביעי. על כפונים, לפי דהם, איזרפים פקרת. ידבור חיום מזוקיים, לא דפשטס, מה אין פנן, אז בפשטס זה אלס אמס. ידעו מה אין תצדו גם מכם מחפה או איפן, זאת אישון מה מש אמס. אז הפכי נפן אמס, או בסני שני אמס כפשיטה. ידעי סמאית מתקה רוסברים, אז אפי לסיגבין הפסק זהיר, או ברנבי יראו, מי זה שבר מכים כפשיטה. סתקה אמס, ודו ברכת מדברך רוחה לישברה יקום, aber drei Pschütter können treffen ab Schatz, sondern schmissen werden mit Kimpi Pschütter Mamsch. Sachen, was wir da reden, Sachen, was wir da reden, finden wir auf Teure mit der Kirche von Rosh Hashone, Wie gibt es schon zu Gornisch? Die Sache muss auch aufgezeichnet. Wir wollen so ein Oktav, die Sache muss man dafür sehen. Beim Marechet zerich hakot, da fahre mal um, fragt mir, dass man seine Chese verracht, wenn man kennt, dann sind Kapschise viele schwache Menschen, ist aber da, dass sie kriegen, sind mir das agiert, aber dann sind Kapschise, weil aber dann darf so. In der Sache Sachen, da muss ich den Heilig finden, die Kuhn. חלק עיקרון, אבל מזה נזל את דיימן סייר לחיין. אם דקבורן, גולובן שגירה, גולובן שגעין, עבד איזה שריכטיק, אבל סוף סוף הרמוי ששנם חל תזוי, אם נעיד מי זה חפר לא זנכם, כן את חפר לא זנכם. אבל במציא סיז, לידר, אפיל באנדר קבורן, לידר, טרפת נשמור איך, זה נור די וזה נמור איך בגולובן שי, די זה נמור איך בדאנדר קבורן מוחת. ודם כן כלל עצור לסדו יין זה נמור איך, ונישה דיקן זה נגעות בגחר ענף. אם אתה קיימס את הבעיה, אבל סדון ארץ ישראל, זכותו ברצור גזוקת, לדעתי תומנשבון ארץ ישראל בלי משיח את קימה בגדי מלאין, הרציפים מתקרון. אם נריך הקויית שפיר ובייס מדרושי ובייס בחיש, אם ברוך השם, הסדו דער אל חייד, ובזי זה נמוי חפייד מפרצה. דף המול זום ביקורת על זה, אבל זה נמקזים, אבל זה ביקורת בונה ולא ביקורת הרסת, עבד את זה נחלק מן המערכת, אז זה דיימס אל חייד, עם כלל עשו את הפונקים את זה. אומרים כל זה, רטפים פי דעניונים, בסוף של דובר קמן ג'ון קאפ לדעתי, יחזו בסתמו של דון אמריקה, עיינת מגמר צ'אבס, אז החתרוק. יזיך למס הזה, בשעה תבח ירד מתרפיש לארשקוביץ, אין הפשטרק משכנע יגבי מגבינגדין לפי תרוג נושא שקשים פרובלם, אבל אם כל זה, בנחלקתחיל למק פדיבינו דוגניש תתרוג, והמרום דוח הקש שצסקנו, in der Rebbe gestellt Rebbe Schaim Menashe. Rebbe Schaim Menashe hat galt nicht trug und darf man sehen, dass er getrille im Staat und seine Willen und so zu nicht trug. Aber im Boropak hat Rebbe gestellt Rebbe Schaim Menashe, Rebbe Schaim Menashe, in er hat galt, dass es schon kein Problem, ich bin kein Boropak nicht magpid. Und ich weiß auch, wenn Arab Kreuzer, Rebbe Moishe Kreuzer, wo es am Lava, bei Arichos, es ist kein Problem, in der Gesuch von Rebbe Moishe Feinstein, als ich steigte in Tarim Jönes und geschah ich mein Seele Vragli, דוקט לבד רויך וסיסיו. איזי פן עד השיש מריבוי, מיינטיש כאן זכר בספיר המוטס. שיש מריבוי מיינטן אוי לך רגלי דווקי.
ihre Mäusche das gefallen, der Maas hat das nicht umgenehm, er will sich schwarz und der Luch abnehmen, aber der Maas hat ihm das auch gefallen, es ist ein starker Reihe. In der Mist auch, was geht von der Schule, ich bin durch die Brode, ich bin Zahid, der größte Gun, der Nigel, der Nister, das ist auch ein größer Reschmein, אבל הגדול די איקה מיין דדוב הפנימי נשארוסן מפי ראשיס היוחד סדל מדפריד. אבל די אם בהלוך האוכת, אבל את נשגי זיך מח מצזון. אם מיין דדו דדו גניק, יש מוקם לאוק לדפיד עשי שבס, איז דדו שטרק, איסוידס, ודרבונה ודרב, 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 נשמח מזון, איז זהר הנאמר לזה, מכן זה כבר לא, זה מפי לער לך יגידן, זה זה בכלל משלף מח מזון לדים. אבל לדים איני דף נשגיך מח מצזון. אם כל זה כמציא איץ, צימן שבס, אם אתה מתקיף גבין, וחילי וחילי, כדיגמאס הסיקריקי מבין למזור, איזה בורו פקוחת, עושה את החוסף רבוי של פיינשטיין, נראה תניש את חצי קלורות, אם קיים לתן חשדינגים לרבוי של פיינשטיין. כאנשים רובין אמריקה בפרט, וגם צריך לתן חשדינגים. אבל זה נעס בדלית כשאיזה אותו היינו פחסידים למס הארבצי של זה, אבל עבר דה קלנר רבונם כן את החוכדינגים, כן את החדינגים ואת קרסר רבונם, אם דקלל עשו פילט וזה דף נעונה מבוסנשט, זה שכן כלל, זה גאי שכן קאב לדעתי, אם אתה עושה מגזין הרב חיים נוער וסגבין הסך כלי נפי חזוניש, ירוק כלל עושה באמתון הגביס הסך זנדאי, אז זה גבי בלאנדר זך נאוכת מדי יפן, ועושים יש כאן כלל, זה שטוע זרזך, זה ארבע תשע זה, אם כן יש האוף צוינים, וזה לא בזה דיינים מדי פילטר, ועושה רב ליטמנוביץ' שזה היית פי בגרויסי גאוינים לגויסי רשמיים, אם רואות הרכת סיטים עושה פשטה את הצורך בעניין, אם כן יש כאילו מצאת תח פשקביל נובוס, שדאב זנדאי צאת תח פשקביל נוחת. אבער דאָ פטינג מוס ער פארשטייט. אין דיין ציגע דיין ציגע טאן איז אויף דער ג'ופליק מיק פאר דאס געלט פאר בזן, אין בזן דאס מאכט דאן. אבער בזן ווייס ער גיט עס ער גיט אין איז עס קומט שו בישטיק. דאס ער באזאַך דאָ גזיין אמריק מיט מיט מאלין צ'אבס. אויך דאס דאָ חס קרוט אין סאך אבונן, און גיין עס שטוק קשים פּראבלעם, אין מענטשן וואס וויינען אין אַזאַ חויך בן יונן מיט סיכמת נשייך, איך קען דאָ קטחיל פארלוזן, אייב צחוך פאַשקביל מצט לך, מצט לך מטרו. אז כן זה די תורות אבזן, אם זה סביל צריך פרלוזן, כן זה פרלוזן וכתחיל למה משדל. אז זה התרסך עם יונים, וזה מוסכים שענגן אליהם. זה פשעת המגרד כאן רב נעים אני מומסי, וזה זה ערוף, ערוף את תורות השאלים, וזה הפשטה את פינג, דעלה זה אנחנו עושה למטר, איזה אנחנו עושה וכתחיל. ועושה את אבזן פרימה, זה גם נרוס כגידם, אבל אהר עוד אפילו ערך סטין דעלה זה אנחנו, ושעת הגמר הבא זה כאן. אבל דגול זה הבחינה, wo der Zahn so rüber gesucht, als er jacht mit der Teure, in du steht es. Natürlich gewinnt bei größeren Menschen, was hat man, wie Kadoimen, wo sie mal gehalten, als er viele auf die Aluche kämen raus, gehen wir gewisse Äther, ob sie ihn gehalten mit Zies, wo sie verstanden, wie ich Gott schon am Tun schon rausgehen als Äther. Aber dann kämen wir noch ein Schaufe zu ihnen. Sei da für Schreien, ins Kind dann genie größeren Menschen, was sagt nicht schon, wie sie so, weil eine oder deine Eltern wahrscheinlich wohl ist. Okay. אבל זו נוח החפצי נעמאס, בזכור שפסל את המול, פגעת השתיק לטו, אז אין לחוס מסך הזה. המול די גרמאס, הוא סיפרים את הרוס, ביבת, אז יידן וסליג אין הלב מצווה איתם דו נשוויסן, או מה שייך הסופי נגל תוכת. סיגרין היית, הוא צריך לסגרת את דובר שלזינגר, זן תת אייסט רבית את שלזינגר. היית הרוס את המתחוך הנהלכרית, זמם אייסט חי שלזינגר, ‫לא איש החשיב עם מועד. ‫זייזינן... ‫אייניקלך, ‫אז אייניקלך לפי רבור אחיו ‫משלם מיונגרס, ‫בסדר, תת לפי רבדו את יונגרס, ‫לכן לרוך, תת לפי רבדו את יונגרס, ‫הגמד אמנה לייל חיידס. ‫אם תזיף רבוי של יונגרס, ‫זייזינן גמיד דוירס רבוני מקשר, ‫פארד מזייד קשר. In sie ist einig für Rabbi Yankel Rotman, aber wisst ihr, wie wir reden in der Schleim. Der Maas, der Jid, noch gewohnt in Schleim zusammen, es hat 50 Kilo Fahrer, der hat sich automatisch gekannt, weil ich das gesehen habe. Aber Kapun, der Einig, der Einig, der Schadr gemein, für du so rausgekommen in dem Volk. In du, du, ein German, heißt der Rabur Achiv, in Schleim, in Schlesinger. Wenn er ist geboren, wenn er ganz erschallt, was er noch mit sie geben, er hat gedacht, allein machen sein. Der Maas hat er machen, wenn er letzte Regel, sie geben, Rabur Achiv, in Schleim. Dort, ich gewinnt, die Babi, der Almune, der Mann für Rabbi Yankel Rotman, bekommt der Anzieher und sie geht mal auf die Debris. Wie weiß das für Debris? Weil sie auf der Eltern sind, auf Mittag und alle Simches. Und man hat gesagt, kann er auf die Tür schleppen.
אופן אין משפסה את קזחן. אמרתי, משפסה את די בריס אוכניש. זוג צי, אז זה גביס מן די בריס מן החורים. זה את יין, זה את המן יין, זה את צין חורים. וירגעת מת הסייפר, אומגת נשיין ועס, נגעת, ויגעסת. זה די בריס פין היינקל. איזבוס דמאסה. יאללה, תפצה, אז במקרה צריך יחיד בנשמיים, זה מגיעת קשים שייכס. אז הלינג אין הלב מצווה את מבור אחרי משווה מן יונגרס, מיטר ביאנקל רוטמן. איז גבור מזוי, זה לנו בחברי סורי בנינים. אין זו קטרן, זה איך דיבור אחרי משווה מן החברי סורי גייטרגץ, חי תביא גייסטם. הבריס פן אייניקל, זאת מגיע תנום מנפמיר. רוס אייניקל, מתברר, זה סזן אייניקל לא אוכל, זה בית יגן גן לכם בריס. אין הרציג אלייק, אז מכם בית מהברוך, פן יודל מתחי, פן שלזיג, וזו מהיילי גמול, כן בית מברוך הסוד. הקפון הדרייב שראו של זה התנבט נדב הניזר די זכן, המן שהוסליג עין אלה בצווית, נעמקי שרחיין אבל תוכת, אז אלה לנו חבריס. זה חיסר מיוג נלייני. הדרייב שראו של מזוג נביס לנטור, הנה ונגבר את הדור. הלו, איך אין דיגנור צידם שיר איך אתה צריך לנו? עוזרים דמיק קצת סמי לך קודם. יאו, נכת המגרד בייני פין גנאיבס. יהודי אבו דבל זוגת, אז בגוי מנפוש השתה את לא סיגנף. בואי נבום השתה את הסיגנף ואיר זאת תשגם לנו. גם ומיז נשאר מברך טרן על הבנק. אז כן, זכנו. הוא ספל את הנסוסו ונסעתו בימיני, על פיתר, אייס לזה גם את. אינו חזך מגזי הנכת נדמיץ לסיים את החשיב לסן ארבטן, מגזי בדל לדוואי, זה פן ויבצ אין שכם בזוין צער ותפקר, תאהב וסמלוך אסקון סרבונס, אינו חזך כתגרד בדל לדוואי דיני כבזיונס, זה כבזיונס סמורי דגזך. אל כדו מצווה נינאי, לודן דין שיים ורגל. ציווה הקודש בורך שעל הבזן לודן דין בעיים שדיק לחבר שיים ורגל. הבאי מדגישי לי כבר אחר בפשיים וברגל. עוד לעשות אובי גסף יהיה נמצא אסן, עוד לעשות סיטרון. שניים הקייה וריש מיין ישיים. ביניהם אבשיל חדביר וירס בזדה הראשי רגע. על שניים, אדמנט שתשאחטינגים. אין עוד גלוזן הבאי מסעף כזו גיין יהיה נמצפלת. אין סוט מזיג מיין נמצפלת עוד השיים. עוד השיים עוד הרגל. על שניים שתיים, מייטה סודיים, מייטה קרמי ישלם. אף עצום פינדי אידיס. משור שהמצפקים שבהם תבנצא אולו, אה רותח דאחראי ספיגי מעסק מזם בהם. איזה אם הכניסו בסדר חבר ואוכל שם, תאמר את הרבה האנגלה, כתן דפלת מזרח חבר, איזה דוד יגסן, או יפסידו יום כל עשר ברגלי, הוא משל למייטר סודאי מייטר קם, חבוס עד יותר רוזה מחמוד ואין, כדאי שאין ניזר מלעזיק לסחי במייטר סודאי, כדאי לזן ניזר, דסת כגי מצייס את אדם בעיימן, או בניש פיניין המזרח, היא כדאי לזן ניזר פנגייס נגיים כדי אידיס, ולוש נמיש לתתבו וסנזיק נעשור ועבור ועמר ובעבר עין השיין, ווייש. כי אייליה הם אבוי סמזיקים, מהם המשוך מהתלודס. בדרך הסוף זוג תרשיים ורגל רמת ומתבור מהקום של המזיק, כי הנה רגל השור שם ועכשיו הלום, וכאשר גור מאבוי נויס, ישראל וזיקים בסודי ימו לכל תיבור על הפתיב עלינו ביהודוי, אם דהיד נמזיק ואין את הסודי, אם תחקל את הפריך קדישן, ודהיד זה נפויגים, אם פויגים לחקל את הפריך קדישן, ודור תזמו לכל תיב על השפוי סכים תפינות, איזה הקדש ברוך אמר זה השפע, נהם דרי בשתך ואין יועץ, רק נישה בסוד ראשוני, זה כדי בעצם, אתה יודע, מה אתה קם עכשיו, לא אשמח לסמור, אוקיי. כאן צריך לסכום שם גנדם, וזו נביס ל... אין תור אין חסיון כיפר, זה לא משפט הביס ל... דוקטור, תון רב חייב הרב מדיף טבעיניס מסע שעושה איך המתי של החיידי של חייבתי שמצאנו לו בגיד מצאנו אלם בשקולו איך ולשאו יסף בטס, מעל מבקוס וכיליסן לטס ועיד ברוך קום הכל, הכי נעת לכם בשיעי לעיני של מוחו אמי דאף כרחון אל אחי לבלו שנינים אם תכחו שכמו איני כיליסן לטס ועיד פרש כאילו נסתווה לסן לטס שניים, ואימא אמס השם אז הדייס אז מאס תאיר בן קיפר איז נחשב זה מפס, לפי מצער האגר המיץ יית שער בסיום כזו מיץ לפנס אבל רבד המיץ לפנפס נדקים במרסך לפי מצער האגר aber du das kilis auf den amitz fin amitz fin fasten hat er ist noch nur ein kilo gefast da kimt der mehr schar wie der sieht sich aber sehen und wusste der tag hat mit drei statt der geisen essen erben kipper in der pasch zug der tor
אַז ער זאָל אומקוין, זאָל אומקוין צו פאַסטן. אין שאַטי זע זע רעסט זאָל אומקוין, זע רעסט זאָל אומקוין צו פאַסטן. אי דו זאָל נאָך שוין וואָס איך וואָלט געפאַסט. פֿי דו דער איסאָט, אַז אַ מענטש עסט און חיל יתיט אַלע זאַכן, ער זאָל אומקוין צו לערנען, אין נאָך שוין וואָס איך וואָלט געלערנט אין צייט. ווי מאַב איז דו וואָט נאָך אַ בחינה אין צו באַטראַכט, זי שטייט דאָרט. אַז יעדער שאַבאַט יום צו דאָס זאָל נאָך געוויסן בחינה פֿין עסט. אַז איך קיב אויך דאָס נאָך בחינה פֿין עסט. נאָר למאַס אין קיב אין שאַך צעסן. איז מנס מאשל מיט דסיד פער אין קיפר אין מוצים קיפר ווען עס צוגט אַх בפאַשטס וואס זיי מיר זען אין יונט וואס דעם מאס דרייב שטבין דעם נו שטייט שנדער דעם שרביין דאַט אַבער מיין אַז יעדן שאַבאַס יעדן יונט וואס הייסט הייליגע טאָג איז שאַכן דאַ פאַסט אַ דזער געטאַן אַ מכן שייסט אַ גאַנצע קלאר סו דאַ זאַך ער דאָ גיי מאכט מול אַז מיט מייקל אַחר אַז דרייב שטדוק דעם מיין עס נישט ווי דעם מיין פאַקערט זיי מיינט דעם דאַ פלכט ולישטס ולסמוח אין וואקים צחר אבל הפשט איז, כדאי שמי זן אין יום טב אין מול היורוס מפסטקה, ודוס וסטה דה אלה סידס פן אנדרה שבוס מים טובים, עד עושה לשם שומעים. על כפונים לי נינאי זוג דה תורזה, ועם האבס הקדש ברוך את ישראל, של ציבו לסן עשה לי ימת בשונו, אלה תאוס עם חבר ונצאים, כדאי מדי פנות דר יסוד, אז הפרר זה פפס. על כי יהודה מיין צדק בורר, סתפר דפנה לפסט אין מול היורו, is aber da eine so gesindigt mehr er da fast mehr hätte ich antige zarten aber nur genau das ist gedacht hin is la masse drei schon nur geisen fast ein tug in le tevus und habe wohl sein finde das noch was sie um schwer richtig drin vielleicht ich und zusammen bestell la azik le meini na war die du die ich habe jeden tun es am so lässt muss le meider schon über mir du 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 le sanz kem ich und wenn sie will achille was kürzer können da sie halt doch kein nagen da aber so besiede in mei bemeder schmaße be schei torir schon mal auf der knaile du und muss er da gehen muss man sie אוי שמיד חייד ויש בבא שלי לחמישו ואני של חייד בואי אפילו לדעי נוסיף לכל המון יש לך שאתה רואה חייד ואומרים לו למה מלאכת לך ואוס דן ארבד הוא דקנס חלום צצון עדי פרף איש הוא אומר לו חייד איך משחק לשנדה הוא אומר לו בלום כניס דק שהוא זו ואיזים פרוס הדק ושחק בברד הזוי ועשה ניסול את הגנפין עם זה ולא יועד הסיגן עם פמיר אלא שלקחת מיד האבדי ששלחת לי כנועי סלוי היי שלו ואיך לא יפנני אפילו בעית כדי לאוכל ביום הזה שצון עד בלוך לך ולישת ושהוא נבטיחים שהקדש ברוך יחפה לנו בנסיים, אבל אם כאן אי פסיס ספורט ולא פשוט, דרך ידע גאת מסירס נפש. אם כן זה נמתור שהוא מסירס נפש הפז הזך. כן זה נמתור שכדת פעם שמסירס נפש. אבל כהון מסגיתים תגיד את כבונה בתמים, עושה תגציה תשמי, אז היא פורט ראו לך לשום. האינטסנט הזך הוא ששון הזה כמו אוכד הזך, אז הוא נבטיחים שהקדש ברוך יעשה לנו נס, עושה סתם נס. אבל דרך שתדף עוקב זו בגנצה מערכת. דרייב שטר דף מחן קלי קולצר מלך אוהב סלוקי משפט, או רוס מח דרייב שטר לאו ובססותן קלי קולצר מסטין מייליני, ולכל הפוחס עשויים פי יש מסטינייני וקטרגייני, ידן וייס נפי הנסיך שבכל ימי מוני וסער ניסים גאי תריבו ראשוני. אבל דזל בבחין איזו חדופים בטוח ים קיפר עזוס, ושאתה רוס יותר שוני בטיחם שהקדש ברוך יחפ ממנו בנסייני, או במקן תחשס ים קיפר ועזלו האיים ושם קיפר דאוזן קילו רוכניס, וזה ספן ערב מקיפר. יש מקוים מזוג דתו שנהג לשחת תרנגול לכפור, זה ואין ספינות אחלה, כתחיל לשחת דווקא תרנגול לפר הכפור. חני בשיר הסגויים וששואלתם של נהג לשחת ערב עם פיום תרנגול, ואין אני יודע מין את זה לאומו, אם יש מצמיר, זה חלפוס, זה תמוס, זה כפורוסי, יפרוס דווקא תרנגול, מה יש מתרנגול מבין וחי, ובד הקישי, אלא שיש בשני טעם. אמרו לדבר דווקא בספי נשקקש, די סקש, אבל זה צווה יתריץ. איך את רוצה שהתרנגול מוצא בי סיוס ומקבל מחי, ופעל התרנגול אמר מוצא. ואוי זוג יש במקום יש השירים, וזה מי או אנדר זכן, ועדיין אמח זה דווקא תרנגול, שאוי סי, נאי, זה תסתק לדום מקום יש השירים, זה אמח אתה כנשקה תרנגול, שאוי סי תמיר הסיילים, ואי כבר לקרניים, פקר דווקא זה ואיילים, וזה אדמיס פן איילה של יצחק ובי. אני תסם תזך, אוקיי, מדהים בעוד, לפי חתק לא ידעו עוקבי, סיתה כנשת דווקא תרנגול. ואוי זוג תרסיות דוי נפן התרנגול, שומעני מחכום ומרושעים שאף הפי שבאים מדמי יקום יוי סם תרנגול, אפי לראות גל כנקן זה חלום הבאים, אך אף הפכן תרנגול מבחפה, הוא זה פשמי גבר, תרנגול יש לזה והגבר, כדמרין למה יקורו גבר, הוא מרשי לקורו תרנגול, לפעמים שמי גבר, תמירת גבר, בגבר, מה אני מעלה? אז בעבודס הזה והמנן שיתסמר, יתסמר מסיגל, שמחה פזן אופמנט, ועוד עושה את זה לדנום הפנאמנש. אוקיי, וכך רגילים כאן, אוי איך השליח ציבר התרנגול, עשה את הרגבין, עד המן שאתה שגמחת עליין דקפורס, דה שליח ציבר, ושיהיה גבין דה ערך ראית, עזב ידע כהן, עם דה רבל, ושיהיה כאן מחפה זן אופמנש, ער תום לי אחד בשליח ציבר התרנגול, מניח יוד על רוישה, ונוי תלי מניח על רוישה מצחפה, ואומר זה, תחזה, זה חיל בזה, זה מחיל על זה, אם מחזירו לו פעם, מאחס את רעי צריב איימון,
ואומרים אוס מזוג יויש וחוי שם סמו וסירו נבר הזה, יציר מחוי שם סמו וסעשה מנתק ואורס נפיד החשכס, הבינו דרך מישהו נעשה מצאנו ומצא כל השם סמו ותקצה משיב שרעי, צמא יבש אני איש לבוא ולפועל, ממנת מישהו זה זמיד השם חזר ונפלס ולנעיונום, נפש תחס נפש, צפחים לפי קורונס. ואוי שכסייד הרזה גימפורים, ואח כך מניח יותר רואה שאתה עניין, תו נסמיך הזה, זה מגמח בקורבונס, אבל זה צפחי לפני הקורבון. וסוים אחו לגמח תקה סמיך, ושוכתל אלטר שכתס גלח, לאלטר זה בסשתי תקף סמיך השחיתה. ירגיני נסיתי לעניין, יצפור המנת כדי שיהיה כפור לנפשי. אמא שרגיל לזרוק את זמן הרדקה כדי לקנות לו אפס, ישנו רק קצת מיקום זה מצחין, רום הבתם ריקל מהו, מה לי אמנת כפיר, חוזה תקשו דקו דבר לי, עוזל שפלינים של דעיד נדתה רשכיר צי. או בסינטרסם, אם שרדו העיני כנקודו שמחיץ, איז באמס בדרך או אמס אם קבול לה, אידס פקר דוספחין הכסור לעזוז. או ברבה דקם אנום די קבון האוכת ומסירס נפש, דעיני פינקור ומסשתה את הניגלה. אבל דפחתי עם סונג'ן דרדוס, או ברבה דקם מחב וזן די תוסשתה את נפשת אוכת. ואיתה אם כל עוד המליבו הבאר בי ימי הכפיר מלפייס לכל משיפור שכנגד לדבר שכנגד למוקו ואימי הכפיר מחפר ושעודד מחבר, אימי הכפיר מחפר עד שיפייס אני ואפילו לקנית אל בדום צורך לפייס איזה המנש דף מזיין ערב מקיפס גן איבא בייתן דמנשן ועל לפני השם טיטורי או בעבר שכנגד שמנגד למוקו אימי הזאת טיפשי ואיזה מחפר ובעבר שכנגד מחבר, אימי הכפיר מחפר עד שירץ אס חבר או אם אוי בי ירץ אס חבר זו דתור אפילו אז ואיר גיטין אלס בסרקן, נרגבו נכנפיין, הנות אלס גיטין דריים מול וששתי תשפטה ציבר נכנפיין, אמרו דף נגיעים אפילו יגיע לצוון צחוס, איר גיטין אלס בסרקן יין הווילניש, איד השם מר נשם פובן. ועל יין רמחי ומורך לצנן של יאי אחזור, חיץ ביצור השם רע, ועזך וסמקנטה כנשמסה כזן, איד אוך יין המאי קרדין נשמחי ומורך לצזן, איזדה מצדף מיו, איבר דריים דבד ביזר את מורך לזן, ועל אני שתרום אלה מול הפובנים. אגפונים, דשא לברד וגרושנו, אסך צירד מדי מעניין מדי מפנענדין, דשא לברד ולשנור. צילו שנור אורות הדין פבנות ולמוקנס, בנות ולחבר. אידו חופץ חיים אל בפשטס, אורות הדין פבנות ולחבר. איזה ריקים מבית נעסקום מפי רבסקול סלנטר, אותן שבור גן כאן נעסקום מאוף החופץ חיים, ואיגן די מדין. בעל הזוג, תגן הבא יצח שתסגירת לשנור אופן. דגייסטים איבא בייגן, ביסטם לא מוצר. אין עם ברברת, אבל דיב דר, דיב דר ניסלפין גאנם, ‫מגדים גייסט המצאה הזנאית, ‫ראית אובה. ‫אובה דוחת צריכה דיף מנות ‫מלחבר הוא סגי פסקנט ‫המדף גן איבר בית. ‫אוקיי, יותר גפסקנט, גפסקנט. ‫אובה דיאס, די קנסש וגדן אימיין, ‫אוש כנרכת, ציגיין, ‫ציגיין מצאה הזנאית. ‫דרמסיס, אגן צדחת ‫שאול גיב כאן הסכומן, ‫אתם אפילו גיבייטן אז... ‫אז הרגיע מהסכומן, ‫אז שרב מגיע את הסכומן ‫אפר לסחיץ עובדים. ‫אוטונאים, נתיש גם בוידיק זן דמייספין דרסקומה, אין נתיש קיק כמו ששתיית אותה דווקא עובדי מזה נשמאסקים, אותה שאול גם כאן עסקו. למה סיכן זן, אז אפילו מייקר הדין סישקה פרובלם, סיכן זן על ראשון עורר, אפילו במידה מסיים של הזדמנות מלחווה עירו, או בדוס ניש דר בנות מלחווה עירו פן אלמון. בנות מלחווה עירו אייס, תהיין הווייס שלהם. אין הווייס שלהם, כן זן גאי צרם מר אין דקטגוריה, פי בנות שאת אפילו לא יקניתו אלה בדבורם, אלא זה רק אפילו יקניתו, במעשת בדבורם, אבל ראשון עורר ויין הווייסי שנשווה כאן יקניתו, כן זן איזה במידה מסייה עם איזה סניף בנות בן לחווה, איזה סנור בנות בן עמוקם. ידעה לנו חסן איבא בית, נדעו הסך הסך זר, דמו של... סישתה את נרבי נבחיה, לאסור הרי גם מלחס, זן דחי בר יבי. אם היא עושה צדקו, גרץ את זה גבל דגד איבר חיזיק, אז תזה גדב זן, איזה שקשים פרובלם, נורוס דן, is נוב זן אז יש פסדקת שרוס דבורת הזה לזמוח בפרוס דבורת המזמוח פרוס תתק עם שרוס וזה מסתומת לא נשכביסת המדב זו זה צחיפית פן השמיים בצעת הזה גדב צעם איזו נשביסת נום דמן אחד ספיר רבון ששתי רמוך, הסינשגיני כמדוק תראי ממויכל, היה נקים תשעי בבית אלף תסנישת. נברינג תראי פינדי גמור את התפיריו, ודגן צזח, הוא צריך גם עצח בביזן פרנקציה בערב עם כיפה כדאי זו כן אני בבית, היה נת תשעי בבית, אז אתה תשעות תשעות, היה נת תשמע תשעות סגרי. יפשעתי איז בדף גן אי בבית, אז את גיטין דרב רבסרול, אגזו כפה מנצ'ס על אי בבית, הוא זה פשעת, על מדף מור המנשי נורא המנש, עיין עבר תשניכנה, אפילו מזוג העין המויכל, יש לי שכן אמנסים לחילה.
ישיים דף אילו בית נסיין לך הרוזן בפה מולה, אז הרי זמן. רגון, ואם, ואם, וצור, ואם היינו מספייס, וצור חלי לכלי, ואם היינו מספייס בראשון, נבד על תרצה שחבי חבי שעסקה עשה, ואם היינו מספייס בראשון, יחד ואף בבית בגימון, קודם דף הרבה, אבל כן נגיד סנוח בשעסקה עשה, פשוט תקימו נצבא איתמון, נדריתמון, ובכל פעם מקרגים שיבסה, נמד ראי מנשן, מטעם משלחה, סידרו נכנע, כאילו תגנצה, תגנצה משלחה סוד ראי מנשן, עזר למי לא ראית. אם היינו מספייס בגימקום, אין צריך לעשות, אז ירד גימחת על השתת, זה דף מרן שיובד. ואם אמין אלך ואירוי, אבל הרב הוא יצורך לארב וסלברם, אף שיהיה ספייס. ומס, מה איבי, איש שנשגנית דרי דף ובראי צמץ, מה איבי, זה אמין ין, אגן צזק, מה איבי אסור בן היהודם, אם עמיד המרכיב רכן זמיד אסור בן היהודם, אם אלן את הפיסט משנייס, וזק ותתרם עטוי במדם. ואוהים החוטוסי ללגע איסור גלפון את זה שפשעת לבויסן, בויסן קיין, פרוס מחנו זק כערב מקיפר, כדאי שיהיה לייב כל הסוג של מקרח עם חווי הרב, ואם הוא מסות לקעת הגנן. ועד הסוג התחשתו עם קיפר, או בעשו בנות מלחווי הרב, דף נכון, דן צר שם ישמריים, דף מזה אין דקובלים שמנות מלחווי הרב זה נשם. אז איזה דוב דמי לחוכת. ואוז ברוב המסיוניסי אל תזך פרוס הרל צח, או בבנות מלחווי הרב זה מי דרזיך זה רזרעין, לכו לבד חוטוסי, בנות מלחווי הרב נש. אם היה לדיק הוא חייס בפרק תזוג מפרק רבלי איזה רוס המחמם של הנים צריכת ביסול בימה כפירה. זה נשתוק עשה מחמם עם כיפר. אין אפילו בן הרדו זיתר זה שתוק אחד ודהים תין שירה. ואומרים הנרמיז מויד איזן. ריבוין רואי לבי יש לך מרח ברוס כמלאך השור. אז מה המלאך השור זה חייפה רגל? אף עשרו לי חייפה רגל בימה כפירה. עם כיפר גאי פנום קשיך. מה המלאך השור זה היינו מקפיצה? אף עשו להינו קפיצה מיינטמן? אוים דינה על רגליים? אמרו לי בין הסיידר מוז גשתן על הגן סטור דפיס. או אפילו העם תזדו הסך שמנה עשרס ויהי דרעי נשתה את הסך, נוח זה בימה כפיר. מה המלאך השור נקי מכל חטא? כך עשו נקי מכל חטא. היית מזביל מאוד שיבטים, ישועים. מה המלאך השור ישו לבניים? כך עשו בימה כפיר. והקדוש ברוך שמו השמיים הגיסים מן המכת רגים למחפ רליים. ונוהג ליטפל בער בימה כפירים. ואומר רב אמרו, תוי ולודם שו זין, נו חסוף זאת תחתוי לב. עם מספר למינכן, ואומר רב סעדי, ועל יוסי מליטוויל, הראו את הסימא משאלוך המחת הברוך המבורך על הטבילה. אבל בקוס ובדיינים וראש, ובאין דור נירם הזה, שלמציל בתם דרם הזה לטבילה זה. אז אחרס מטרפת שאין גימור, כי הם נשמח, עובדים כי הם נשמח כרוכה. ואין הזאת תלו יסוד נביאים, לא ימין הגנביאים. אין גימור דור תליל לברו בידוע גם שחיליק, רשע וחילי ווסוס יסוד נביאים ווסו מין הגנביאים. מיר וייסנוח, נביאים, כן, סנשתו כאן נביא אופנה איזך, נשנוח ארו פנמן, אפיל הצילה אם כן הנשנביאים, אפיל עליו הנובי, עד ביאס המשיח ועד בכלל כאן נשצילה אם כאן איזך. מכן הכלו מחזר, נו, כן, אנחנו גדורו מסיוגם, אבל זוג דראי בשטרות מרגזוג תפי נעם תסגור עניי מיצר דוסי נשתו. יבוסי דוסי אוי, מין הגנבים שעצים את החזק יפיית? אבל סנשת זקים את הדראי בשטרות סים גייסט איברגם פקלל לסוג. זה לא חזק יפיית. אם יסוד איזה אפשר, שטר כרזך, הוא זה מסען גפיר בן אוילום. אבל עדיין סכים את זה שמתאים עם הדראי בשטרות את מיר גירת, אם את מגייסט איברגם עניי מיצר. הקפון המדר עניין, איזה אפילו דוסוך, נשני שכה יסוד נביאים, נשכה מין דה עומרי חובית חובית ולבורך משהו שהיינו אלו מין הגנבים, כן משמח וכן משמח כמוך. השאל הוא ביחו ויהיה גאית חוזר, יש לה את הוחד יסדר. אז איך בו דחזל, דחזל אפילו שפייטום גמחת הגאית רסייג, איזבאיך וצבוני מלסוס עקב מה חבוך. או ברזך הוא סיזם, המין הגפי לפי פרידי, לפי דנבים, הוא סיזם מין את היסוד, או בסיניש דר עניין, המין הגפי נבים, כן משמח, איזיש כאין שבאיך וצבוני מלסוס עקב מה חבוך. אבל תסתק את הפשט, אז זך בחזר לא מגמח את הגי דרסייאק, אפילו את החזר זה נשפט את נבין כן מהפוך. עוד עוד הלכני כי פירו נצאיש כאן גי דרסייאק, או בדו שהרגו שסבור את הרייס ועוצקימי נמצאת בפני דתויר, ועוצבת את דתויר רבי כשלפר היום, שניש את הזוג דרייב שלת מגייס מגל עצמך. איפה שתה את הרליין דה סטויר בריך הקודש ודף עצמך. או בזוג דרייב שלת מיר גייס איפר גם פרוי למנה ימיץ לדוסי נשתו. המין הגנבים, כן מלחב שמה חבורך. נאי מכן, שדערו בזה המין הגנבים, אבל זה המין הגנבים, זה נשכן ציבי וזה מגייס נטים פעם אוילם, אבל זה כן הנשייס, אפילו סיגור הגויס וזה כן איזה נשייס בתור ציבי, אידי סנוע המין הגנבים, כן מלשמח כבורך. יש היסוד נביא מיוב, אבל זה פנן גפית, זה לא בידך עזר פירן המצזך, אבל המין הגנבים, כן מלשמח כבורך. אינדוסי נשכה יסוד נביא מנשכה מין הגנבים. זה סיניש של דחזל, סיניש שזה... ואם יש מדרבי סרדום החי עבודו לתאר עצמם ברגל. אני לתאר עצמם כל הטימס, זה בזמן הבית, וכן הגענו בעצם מקדש, ואף מתאים עצמס, אלא עד עצמם גימל וזיין, זה סתכה שייכם.
ווי ניינען טאר, איך נאָר קאָפ צו טווילס באלקרי. די טווילס באלקרי איז דאָך פאַטליב לטווילס. וועכים שיין באלקרי אין טוין קאָל שומז איינ קויב לטווילס. ווען דער רוח, שונע גאויל מיט טאר מקרי, ביים מקביר בסמכי אל מדר שטריק דרבלייז, שנקים כי מנח חשוב ביים מקביר. אבל דאָ גאין ציגיין מיק יא אלמול אלמול טווילס קרי. אין מכל שני ערב שבת, שני ערב יום טוב, אין מכל שני ערב כיפר, או בזוג נעשה הגדר של הלוחם ומח הברוכה, הוא סבד ונשייך. כן, שמח כמוך אבל זה. הלך שיש כאן ציבי, פין דחזר, כן, שמח כמוך. המיניק נביאים, צמיניק פן אנדר גוי, זאת אומרת, צמיניק חושי, ובסדיש בגדר ציבי, כן, שמח כמוך. זה כן, שקה ציבי אוכל שלו. אבל מכן, שמעם סיזר נאי זכם. ניש נביאים וניש פטר, כן, לא מח מגדור, מסיוג ומקדמי, מרדוי, מתשמי ספריות. אבל סתם זה, מעם סיזר נאי זכם, זה סדר שנשייך. ממש זה נאי זכס עוזם בגיד הציד עם זם מחיב, וזה נשייך. אם ברגע מי שמחיב, כמל שאני זוג בציוני. אם בזוי כן הבא במקיים ומצפס שהזמן גורמה אי יו זוג בציוני, וסונגנים ומסונגנים ומפשטס עם דבלת. וסביב נגדים, אבל בכלל איסול איזו הציבי. אפילו זה היה ספציפי של נשמע ציבי, אבל אנחנו חייבים כלל איסול, זה כן הנוסח מה, זה זמן שמחיב. אז זה אלטן די פוסקים. אבל אז אך בסיבכלל משנו כציבי, כמל נשמע בציוני. בצורך להסברדס במילכי קודם צידם הפסק, סגטן המיצה זידי עם הפיר ממחשב. בעיקרון זה מיצה זידי עם הכיפה בנח. אבל עומר חכום עם הסברדה קודם מחיל לשם תיתור דעת ולמחלסיל. אפשר תזכון תן כן הווייזוס, טען שלו ונציבו של איך על הסברדס אחר כך. אם איסי נשגיני כן דפירים דעת חוכם בנח, תזוג את השם במילכי. ואייך אני אומר, יוכד אוהם הוא אחת תפילוס, אני שתימית לשמונה עשרה, נמוך שמונה עשרה. אחר שגרו מה קודם שהוא קרק לו. ויש לי יחציב מאוד מביא מפיר מתחת תפילה. במינכה בחזור עושה שעה צהר במקיפה זוג פונוס נש, או ביום כיפר עליי, זוג פונוס בחזור עושה שעה צהרות. ועיקר הבידי זה לא שנה אבל אנחנו נכתוני, אלא שנה גילויים גם שער דורים, כגון מנועים הלפניך, ואתה ידעי רוזה אוילום, ועל חיית ועל חתון ולוקי יד שלהם נצרת. אבל זה דודי עיקר עניין האמן של הרוזם, זה פרייבט הווייר, זה לרדת מתנאי בשם. הכבון היא, ואשכנז נעה גילויים על חיית, על סיידר אלפי בייסי. מפרטים בו אחד, מכן מספר אבא אמרו, מכן מספר אמרו זאת, והריקוס השסוף לפרט אחת מפרוזם תחתון. לפרט את החזרנו של אלס מפרט כמני, דניסך התפילה, אינדה הלכה, אין אלה נהיו למגן סיור, ודלת מפרט זן, התחזרנו של אלס מפרט כמני. אבל אם בספרט, אין עזוב יפנות הבאים תבוא ניסך ספרט, נאי, נאי, אם בספרט אין נהג אין לא מזוג פנסי שרוס, תקי אין זוג נסי אורוס, אם בספרט זוג פנסי שרוס, וחי נער פס כמדתו שאין צורך לפרט אחת. שרבם אומרים לו שאין צורך לפרט אחת, ואילך זה כדור ומדף של פרט אחת, דרמאס אי, זו סוח הגבלדה כמחלוי כסאי ואי כדיבה לכמחה, עם תכסידס מדה אנדר, וזאת מגלת נדח, נדח ציברך, אני מפאר את זה, נדחה טוין. בכסידס את מגלת נזניים, זו סברינקת, עמתות חשפור מצלילי. מפור צריך מג'ורה, זו סי נשגית. סי סברינקתם, סי נשגית הזכן, דבל פרחטר, סי נשגית הזכן, אי סברינקתם, צעצפס, מי לזה, מי שמפאר את זה, בואי שם כלול. אבל למאס אי, זה ליום מפאר את, אבל איזוכת יש מדה אייגנה פירות, מדה פירת, פינדה ניסח, פינדה פריד, אין יש כאן פרובלם. אז הכדור הזמין לזום, אז אתה כפינדליציה שבח לזה, אז האגן סיור זה מפאר את זה הפרובלם, עם כיפר זה אקסטר טובוס, אין יש כאן פרובלם. אז זה ברוכת, אז אתה כנור מפאר את זה דעיקר, וזה כמו תווג של דניס החתפילה. אבל מה האגן אין יסחו, אז זה דוס ישויר את זום, האמן שיל תביל יו הרוזום, זה לא הרוזום, אבל דוס נשא זה... למה עסקים זה כבר לא זמן עדיין. אם סגיליק במחשובה, במחשובה זה טרחתר, במחשובה הקימתם שמיילר עובדה על הזק מוצאות גדים. וצורך לסבד וסמאימת, אפילו כשום לנו שלחזיו וזאת כבר צורך, אפילו הרעת שגימח, ואחדו עושה שעה, זאת גם צורך ביזם דוד, אני לא יכול אם זאת שטיינדיק, ואתה זאת נכנה. והבוי נשא שסבד עליהם במקפיר משור ולשון עליהם, הבוי נשא מרדך בעיקר הדין, הוא עושה בן שמח דאיגן הפירת, אין עזוק תקזן הווירס. אין עד שגימח צפריו, אין עד שתק באמצע שיבי גטין, את השגזין דקנוח המודאיו, ידע פרנו שעובדי מזוועד הזה נוח המון, קוצר הריץ גייס, איש לא מדעת, איזו נשת, שעין לזוועד עשה להם, אלי מגונו וגוזל וזוועד להם שונים שעובר, יהיה מבוקם גנבתי גדלת בידות, שדרך כלל, זה לא זוג, זה לא זוג דרך כלל, אבל חיים כל הפרוטי יש לשם לדעי דקה שיסטר, הווייס כלו, זה רוצה שתהיה וירס, זו לא רוסני שוג, נובד, זו לא רוסני שוג, אז רשום קליט. ואנה מיליקי שמתפל בין ובין עצמי, אמן, פס שאי אפשר שלא איך מנציבו שגון לגוד, אבל את פין ציבר ירד הציבר. אפילו ארץ יש גזינדיק, תותה אמבר גזינדיק. ודאיין יהיו בזה על כל סב, שיוך על הסבל צלעי, יש כאן פרובלם סיזוג נוח המול אף, בשביל שום לבין, דברת את המול גזינדיק, אפילו הרוב תס שמיין אמס את שיבה, אפשר משגלין כאריך תיגיד שיבה. אז אך לסת המול גזינדיק, מגע על המול זוג נוח המול. יש לך ליגד, וחסים לסבי דקוסו בבאמום, החויסם, אוקיי, מתנדינג דו, בור חד פה השם וכאי לסולחון, טועה.
du auch nur der Perisch Rache, den ganzen Tag, sagt, ich schreibe, du lebst an sie, sagt, bis warte sein, in Schiwit, in Beemes, du lebst an sie, Michilis Awoynes, Beemes, du darfst es, Michilis Awoynes. Aber häufig klüle, der Mensch im Stahl, die Schiwitin, darf ein bisschen im Kippur, du Michilis Awoynes. Nun, sie schaue, welche Regel für im Kippur wird es? Für Rebmeier Simch, ich kiekt aus, er glaubt, wie im Kippur geht er an. Aber in den Nissach, was ihn suchen, dort im Kippur, kiekt aus, als darf er rübergehen, ganz im Kippur, gelässt er dann Michilis Awoynes, fällt das jede Regel, jedes Kunde für im Kippur darf ihn aussitzen. Und nachdem es geht darüber die ganze Kippa, wenn du sie will schiebet in einem Stahl zusammengeht, ist ein Zbutiach, für die Teure, Schwitzabete, Schwabeste, Mechiles, Aroines, und das mehr in Jordan und dem. In Tome, der Mensch tippt noch Schiebe, als sie Jüder, als sie Jüder, wie da ist der Nimmisch, wie ich lekiste, ist er selbst Mechiles, Aroines, man darf nicht ganz sie giefen, man darf nicht gar nicht, sie giefen ist nur, auf den Juni, wenn sie steigt auf Uber, und sie setzt sich auf eine, dort schon manchmal öffnen. Die Kirche verläuft sich, auf dem darf man im Kippa. Und sie tun Sachen über Christus, sie müssen es besen, so dann darf man Jungen isieren. Und dann darf man sie geben. Antike sagt, dann kann man nicht, in der Eibischte macht schon, dass sie geben, für jeden einen, um sie darf herübergehen, in der Eibischte öffnet, dass sie sich zum Michilis Awoynes, wenn sie sich das am Bedien, wenn sie sich das an alle Jeschi jetzt.